אז חכה רגע, בנץ. אני אתקרר, אני אביא משהו כדי שלא יהיה לך כל כך קר. רגע אחד, בנץ, אני מיד חוזר. טוב. תודה. הנה, בנץ. מה זה? זה צעיף מצמר. כן? סבתא שלי השאירה אותו כשהיא הייתה כאן. כשהיא באה לבקר, היא השאירה את הצעיף. עכשיו כבר לא יהיה לך קר בכתפיים. יפה מצליחה, תודה, ארי. איפה הסבתא שלי? סליחה, בנץ. מה? התכופף קצת. מה העניין? זה כיסוי לאוזניים כדי שלא יהיה לך קר, בסדר, בנץ? לא, אריק, הצעיף יספיק, אני באמת לא צריך. אריק! בנץ, יש לי עוד משהו בשבילך. הנה כובע, שיחמם לך את הראש. אריק, אני לא צריך כובע, עזוב אותי, אריק, מה אתה עושה? אריק! אריק! יופי. איפה אתה? אתה לא רואה? לא. אז חכה שנייה, טוב? אני ארים אותו קצת. בסדר? איך עכשיו? אני לא... טוב, אני שמח. אני לא רוצה את זה. מה עוד אתה צריך, בן? אני לא צריך שום דבר נוסף. אתה צריך מעיל, זה מה שנחוץ לך, בן? אני רק רוצה את הספר שלי. מעיל חם, כבד ועלה. אריק! כדי שלא יהיה לך קר בשום חלק מהגוף. יצאת מדעתך, אני לא צריך את זה. מה נחוץ לך, בן? אני רוצה לקרוא, אני רק... אתה צריך צווארון הזה. נשים אותו מסביב לצוואר, כך יותר טוב. עכשיו יהיה לך חם. איך אתה מרגיש, בן? עכשיו יותר טוב? אני לא מבין, בן. מה אמרת? אני לא שומע אותך. כן, רק רגע. איך אתה מרגיש עכשיו, בן? חם לי, נורא! אני מתמוסס מחום! מה, באמת? אז למה לא אמרת, בן? רק שנייה, יש לי מה שאתה צריך. אריק, לאן אתה הולך? זה מה שאתה צריך. מה אתה עושה? זאת שקית קרח. שקית קרח? כן, כך. תחזיק רגע, בן, ואני אפתח את החלון כדי שייכנס אביב, טוב? אריק, די! רק רגע. אריק, עזוב אותי במלוכה! בסדר? אז עכשיו נפקיד גם את המעבר, בן? אני מסתלק! אריק, מה אתה עושה? בסדר, בן? אריק! אז הולכים! מה אתה עושה? אריק! אתה בא, בן? אריק, אני כבר לא רוצה את זה! בוא נלך, בן? בסדר, בן? מה קרה, בן? אתה מרגיש יותר טוב?